אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן אושר, והיום אני אראה לכם מיינקראפט. אני לא עושה בכללי בערוץ שלי, וגם פתחתי אינסטגרם חדש, אז אתם יכולים לעקוב ולהיכנס. הנה, שימו לב, אני אחזור לכם מתי שזה, הנה כבר נפתח. אני רוצה לפתוח עולם חדש בשבילכם. בואו נקרא לו אושר. נעשה את זה, יודעים מה? סתכלו, הנה זה בכללי השם שלי, אבל אני מוסיף עוד 2, וזה אושר 1 באינסטגרם שלי. מה זה? טוב, אולי הבאג או משהו. טוב, אני אחזור לכם מתי שזה יעלה. אוקיי, אז מה קורה חברים וחברות? הנה זה עלה. חזרנו, מה זה? זה עשה לי עוד פעם עם הצ'יטים, אני לא סובל צ'יטים. אני אוהב לשחק ככה נורמלי. טוב, אם כבר זה צ'יטים, אז נעשה את זה שזה יהיה כמו צ'יטים. מה שאני אוהב לעשות בדבר הזה זה להכין תחנת רכבת, רק אני צריך שטח פתוח. אני די מאלו שמבינים במיינקראפט. אוקיי. ויש, אני אסביר לכם, הערוץ שאני ממש אוהב, נונסטופ גיימינג. אני ממש מת על הערוץ שלך, אז כדאי לכם להיכנס ולעשות סאב לערוץ. אוקיי, הנה שטח, זה כבר מתאים לי. בואו נעשה תחנת רכבת. בואו נעשה קודם כל בית, אבל בואו נעשה רכבות. כל מה שאני חייב זה לשים לי בגדים. בגדים ככה, משהו מטריף. וואו, נראה לי בומר צ'אלנג' אני מפסיק. אוקיי. בואו נראה כאן מה אני אעשה, איך אני אעשה את זה. נראה לי שאני אעשה את זה מזה ומזה. כן, מאלף. אוקיי. זה מהצבעים האלה יהיו בית שלי. עכשיו אני צריך לשים לי פה דלת. אוקיי, דלת, איפה את יזבלה? נו מה? הנה דלת. לא, נשים את הדלת הזאת יותר יפה. אוקיי, עכשיו מה צריך את זה? נעיף את זה, לא צריכים. בואו נראה מה צריכים פה. כדי לבנות לנו בית, דלת וכל זה. נכון, צריכים את זה. ופה נשים לנו ככה, יעני דבר כזה. אבל רק רגע, אני שנייה מכין לי ספר. גם זה. וגם ספר. זה ירעני כזה. אוקיי, בואו נראה, נשפר את זה. את הספר כבר לא צריכים. את זה נעיף. נשים את זה פה, מיטה אחר כך נשתמש. לא, בעצם אנחנו צריכים את זה עכשיו. מה זה? עושים לי פה יפוסית. אוקיי, הנה. אז כאן זה, מה זה? אם אני בצ'יטים אני ברף. זה לא כזה משנה. ואני אחזור לכם מתי שאני אסיים לבנות הבית. אוקיי, אז חברים, אנחנו כמעט סיימנו. שיט, טוב, לא נורא. נראה לי שגם... לא. אז זה ככה להפסיק מהדברים. אבל כבר נסגור את הפינה הזאת. ככה שיראה מדויק. אני כל דבר שאני רואה לא מדויק או משהו. אז ישר אני נהיה בלחץ. אם אתם מבינים למה אני מתכוון. אוקיי, זה הבית שלי, אני עוד מעט אעשה את השיט. נראה לי שעשיתי פה משהו לא בסדר. טוב, נעשה את זה כבר התחיל פה.
רק את הסגל הזה נסדר. זה לקח לי ממש מעט זמן, לא חשבתי שנגמור את זה כל כך מהר. אוקיי, אז הנה הבית שלי. אוקיי, עכשיו, שכחנו לעשות דלת. זה מטומטם אני. טוב, לא נורא, עכשיו נשבור קצת. אוקיי, נשים דלת. קודם כל בוא נשים לי פה מיטה. המיטה משהו מהלף. אוקיי, נשים לי פה מסילה. לא, קודם כל דלת. במקום מיטה, דלת. אוקיי, אז בוא נראה, כן, נראה לי בחוץ. אוקיי, עכשיו בוא נשים... אוקיי. בואו נעשה כזה דבר. נעשה ככה בקשר לעלייה. עכשיו נשים את זה פה. טוב, אני אחזור לכם מתי שיהיה משהו ענק. חברים, וגם שכחתי לעדכן או שהתקנתי, אני כבר לא זוכר, שגם זה יעלה ליוטיוב וגם זה יעלה לאינסטגרם. לא צריך. ממש רוצה לבנות פה לונה פארק. חכו מה יהיה לכם. אוקיי, אז מה קורה חבר'ה? הנה עכשיו סיימתי כבר את הדבר הזה, עבר איזה שעה וחצי עד שהצלחתי לסיים. אוקיי, אז בואו ניכנס. וואי, מה זה? וואו, מה זה הדבר הזה? נכון, איזה מטומטם מתי שעצרתי פה. טוב, עוד שנייה רק. אוקיי, אז חברים, תיקנתי את כל הבעיות. לקח עוד איזה 10 דקות. מה זה? נכון. פשוט אני צריך לסובב את המסך. עכשיו זה יעשה לי במהירות. הייתי צריך לשים את זה לפני. תעשו לייק אם אהבתם. ואם אתם רוצים שאני אעשה עוד פרקים כאלה ותרשמו לי בתגובות. פעם הבאה אני הולך לעשות מיינקראפט במחשב. מיינקראפט פוקימון גו. כן חברים. מה זה נכון בטעות אחת. מיינקראפט פוקימון גו. אשכרה מיינקראפט פוקימון גו. ראיתי את זה בסרטונים ביוטיוב ואני מאוד אהבתי את זה. אוקיי, אז חברים, הנה סידרתי, פשוט היה לי מלא תקלות פה. והנה זה ישר הביתה. הפעם הקריפר הזה ואיזה יור שלא יתפוצץ עליי ואחרי זה כל המסילות ילכו לי. אני לא מחבר את זה גם שכנס לבית, לא כדאי. אז זה הסוף הסרטון. אז יאללה ביי חברים, יאללה ביי.